זאת אומרת, זה סכסוך עבודה אצלנו, כן. אבל זה מה זה קטן, למרות שזה נשמע מאוד בומבסטי, וזה היה יש לי תחושה לאן אתה מוביל, יש לי כן, תחושה... כן, זה כלום לעומת מה שקורה לא רחוק מכאן ביוון, המאומות ביוון התחדשו בימים האחרונים, עם היוונים מתקשים להקל את הגזרות הקשות שמוטלות עליהם, במסגרת שיקום הכלכלה שקרסה, וזה צריך לומר מערער את היציבות הכלכלית בכל אירופה. כמובן. יש לזה גם השלכות אלינו. אבל אתה יודע, יאיר, אתה מסקר את תחום הכלכלה. יש איזושהי תחושה, גם בסיקור של התחום הזה, של הסיפור ביוון, שאנחנו אומרים, תראה, היוונים לא אוהבים לעבוד, הם רוצים פנסיה מוקדמת, בבחינת... טוב, אני בכוונה... אתם בוחרים לעבוד. צריך להאשים מישהו. הרי אחרת יאשימו את היהודים, כמובן. אז הפעם צריך להאשים את היוונים. אגב, את יודעת מתי יוון תקרוס לגמרי? חנוכה. חנוכה. זה עוד מה תקרה. טוב, אנחנו כמובן מקווים שלא, כי תכף אנחנו ננסה להבין באמצעות דוקטור עמנואל נבון, אורחנו כאן באולפן בירושלים. בוקר טוב. אני לא יודע מה קורה לי עם הערב טוב הזה. זה בסדר. החדשות האלה עד הערב. למה קשה ליוונים, לעם היווני, להבין את עומק המשבר שחווה הכלכלה שלו? הרי אני מניח שהם מבינים שהם חייבים הרבה מאוד כסף, והם יהיו חייבים עוד הרבה יותר כסף, כי כל אירופה מתגייסת להזרים לשם כסף כדי להציל אותם, ובכל זאת הרחובות מלאים. זה לא שהם לא מבינים שהגזרות האלו הן הכרחיות, אבל יש הבדל בין להבין את התיאוריה לבין לשלם את זה עם הכיס שלך. זאת אומרת, אנשים מבינים שיוון, הכלכלה היוונית, לא יכולה להמשיך להתנהל כפי שהתנהלה עד עכשיו, ועל מנת להישאר באיחוד האירופי וביורו, הם חייבים לעמוד בדרישות של מי שבא להציל אותם, בראש ובראשונה האיחוד האירופי, קרן המטבע הבינלאומי והבנק המרכזי האירופי. מה הדרישות האלה? הדרישות הן בעיקר לנהל תקציב בצורה יותר אחראית, לעמוד בדרישות של האיחוד האירופי מבחינת הגירעון, ולמשל רפורמות מבניות של גיל הפרישה לפנסיה למשל, והתקציב הממשלתי. עכשיו, זה יעלה, זאת אומרת, אלו גזרות בשביל המעמד הביניים ואנשים שעובדים, שהם יצטרכו לעבוד יותר שנים, לקבל פחות תקציבים מן הממשלה, ואנשים מטבע הדברים מתנגדים לכך, למרות שהם מבינים את הצורך, אבל הם לא רוצים לעמוד בזה. הם רוצים שיעשו משהו, אבל הם לא רוצים להיות מעורבים בעשייה הזו. אבל בכל זאת, יש שם מהומות, ראינו לפני יומיים, היו שם למעלה מ-120 אלף בני אדם בהפגנות, מאומות. מה הם מצפים שהממשלה תעשה? תראה, מה שמעניין היום ביוון זה שהגזירות וההחלטות של הממשלה הן של ממשלה סוציאליסטית דווקא. וזה אומר הכל, זאת אומרת, אם אפילו ממשלה סוציאליסטית ביוון היא זו שמחליטה על כל הגזירות האלו, אז כמובן שהמפגינים לא יכולים להגיד שאם השמאל היה בשלטון, אז זה לא היה קורה. כן. זה דווקא ממשלה סוציאליסטית, שמקבלת על עצמה את הגזירות האלו. אם ממשלה קפיטליסטית, אתה צריכה להתמודד עם זה, מצבה היה הרבה יותר קשה. אגב, אני רוצה לשאול אותך, האם אכן תנאי העבודה וההעסקה של היוונים היו מופלגים מדי, בזבזניים מדי, נהנתנים מדי? במידה רבה כן. אני חושב שיש מידה של חוסר אחריות בניהול של הכלכלה על ידי הממשלות היווניות בשנים, כן. במשך כל השנים. אין ספק שאין להם את המשמעת של הגרמנים למשל, מבחינת גירעונות, מבחינת גיל הפרישה לפנסיה, מבחינת ההשקעה בעבודה, מספר שעות ביום, הפרודקטיביות של הכלכלה. ודרך אגב, כשהוקם המטבע האחיד של היורו, היוונים בזמנם אמרו, איך אנחנו כגרמנים יכולים לקיים מטבע אחיד עם היוונים? הם אמרו בפירוש עם היוונים. שלם אופי אחר לגמרי. זה אופי אחר לגמרי. אגב, משמעת תקציבית זה משהו שגם מאפיין את מדינת ישראל בשנים האחרונות, ונמתחת על כך גם לא מעט ביקורת, במיוחד בתקופה האחרונה, שמדברים על כך שצריך לפרוץ את מסגרת התקציב, שצריך לחדד יותר ויותר חוקי עבודה, לאכוף אותם, יותר מדברים על הפרט, על העובד, על הפועל הפשוט. אם אנחנו מסתכלים על הדוגמה היוונית, זה אמור זה עלול, אתה יודע, לגרום לממשלת ישראל אולי לעמוד כחומה בצורה כנגד אותם תופעות ודרישות סוציאליסטיות כאן בישראל? תראה, חוקי הכלכלה הם אותם חוקים בישראל, ביוון, בגרמניה ובכל העולם. זאת אומרת, אם אתה יוצא מוציא יותר ממה שנכנס, גם אם אתה משק פחתי, חברה עסקית או מדינה, זה פשוט לא עובד לאורך זמן. ואם אנחנו נתנהל שוב פעם כמו בעבר, אני מזכיר לך את האינפלציה של שנות ה-80, זה פשוט לא עובד. מתחילים להדפיס כסף ורואים את התוצאות. היו הרבה אנשים שהחזירו משכנתה בשנה, שנתיים, זה היה לא רע. אבל היו לזה גם כמה חסרונות בכל זאת. כן, אבל אני חושב שבאמת המשמעת התקציבית הזאת היא הכרחית. כמובן שזה משאיר מגוון של אפשרויות לכל ממשלה
מבחינת סדר העדיפויות שלה. אבל מבחינת, עוד פעם, מבחינת החוקים הבסיסיים של הכלכלה, אלו דברים שחלים עלינו ועל כל העולם, בין אם אתה יווני, ישראלי או גרמני. אז בוא נחזור לנקודה הישראלית באמת. לא, אולי כמו שיר פתח ואמר, לא מבינים עד כמה הכלכלה של המדינה היחסית קטנה הזו משפיעה על כל העולם כולו. איך, האם זה צריך להטריד אותנו ועד כמה? תראה, אם היורו יקחוס, זה כן צריך להתחיד אותנו, מכיוון שהיום המבחן הוא בשביל המדינות החברות ביורו, במיוחד בשביל גרמניה ובשביל צרפת. האם הם מוכנים, המדינות העשירות, להשקיע כדי להציל את היורו, ומצד שני, האם היוונים ומחר האיטלקים והספרדים, למשל, מוכנים גם לשנות כיוון, מכיוון שהגרמנים יהיו מוכנים, כפי שאמרה אנג'לה מרקל, להציל אותם פעם אחת, אבל לא פעמיים. הם עכשיו חייבים, כפי שאמרה מרקל, לשנות כיוון כדי לעמוד בדרישות של היורו, כדי שזה לא יקרה עוד פעם. והם יעשו את זה? אני מאמין שכרגע לא תהיה להם ברירה בטווח הארוך, הקצר. שיש מקום לאופטימיות. אני חושב שזה יהיה תלוי ביכולת של מרקל, כפי שהיא דרשה, לשנות את כללי המשחק בתוך האיחוד האירופי, כדי שזה לא יקרה עוד פעם. זאת אומרת, היא אמרה, אנחנו מוכנים הפעם להציל אתכם, אבל שזו אבל לא תהיה הפעם חוסן. האחרונה. ואם זו תהיה הפעם האחרונה, זה ישפיע עלינו לטובה. אם באמת היורו יקחוס, זה ישפיע לנו לרע. תנסה, דוקטור נבון, לסרטט לנו ככה בשפה פשוטה. אם חלילה הדברים לא התרחשו על הצד הטוב, והכלכלה היוונית יקרוס, איך זה בדיוק, באמת במילים פשוטות, ישפיע על הכלכלה האירופית, וכמובן יגיע גם אלינו בסופו של דבר. מה המשמעות שאתה אומר שוק היורו יקרוס? איך זה עובד? אם הכלכלה היוונית תקרוס, אז אני מאמין שפשוט יוון תצא מן גוש היורו, ולמעשה מי שיסבול הכי הרבה זה היוונים עצמם ולא האירופאים, מכיוון שאם יוון תצא מן היורו, אז היא המדינה שתסבול. אבל יש הרבה מאוד בנקים בגרמניה ובאיטליה שמושקעים ביוון, נכון. ואם הבנקים האלה יקריסו, נכון. ויש בנקים ישראלים למשל שמושקעים בבנקים האירופיים האלה, זה עלול להשליך גם עלינו באופן אין משהו. ספק שאם תהיה קריסה כלכלית, יהיה גם השפעה עלינו, אבל מה שגם נכון, זה שלמעשה ישראל לא מושפעת באופן ישיר על ידי הכלכלה היוונית, זה לא מעצמת על כלכלית. מה שנכון אבל, זה שכשאנשים מדברים בארץ על הצורך אולי שישראל תצרף לאיחוד האירופי, אני חושב שמה שקורה היום ביוון זו הוכחה נוספת לכך שאין איזה שום צורך, מכיוון שאם אנחנו מחר נהיה חברים באיחוד האירופי, אנחנו גם נצטרך לשלם בשביל הניהול על ביטי החיי של מדינות כמו יוון, כאשר היום היחסים שלנו עם אירופה הם שאנחנו נהנים מכל העולמות. אנחנו חלק מהשוק האירופי מבלי הצורך לשלם עבור... יש לנו אינטרס להיות חלק מהאיחוד האירופי באופן מוחשי ממש? בהחלט לא. אני חושב שהיום... מישהו חותר לזה לדעתך? יש סקר שהתפרסם לפני חודשיים שכמעט 80% מהציבור בארץ בעד שישראל תצטרף לאיחוד האירופי, ואני חושב שזה טעות. טוב, זה כן, אנחנו רוצים להרגיש אירופאים, אני לא בטוחה שמבינים את המשמעות הכלכליות. אבל יש לזה גם מחיר, אנחנו נצטרך לשלם בשביל היוונים, ואני לא חושב שכדאי לנו. יש אגב עוד מדינות שצפויות, שזה ישפיע על הצטרפותן העתידית לגוש אירו? אני חושב שהיום המדינות שהן חברות באיחוד האירופי, ושהן לא חברות בגוש אירו, למשל בריטניה ושוודיה, בהחלט יש דיבורים אצלם האם להצטרף או לא להצטרף, ואין ספק שמה שקורה באירופה בחודשים האחרונים רק מחזק את אלו שטוענים בבריטניה ובשוודיה, אוי ובוי לנו להצטרף לדבר הזה, אנחנו חברים באיחוד האירופי, אבל במטבע המשותף האחיד, לא תודה. אתה יודע, יאיר, אולי אנחנו נצטרף לגוש, יש, הרי אחרי שלפני כמה שנים, המדינות הצילו את החברות, אז עכשיו אולי אנחנו ישראל תצטרף. נקודה מעניינת. ותציל, תציל את העולם פשוט. לא נראה לי שאנחנו מסוגלים. ניסיתי. אל תגזימי בכוחנו, אבל... לא, באמת אבל... ב-2007, כמו שתמר אומרת, המדינות הציל... היה משבר פיננסי של הבנקים, כן. והמדינות הזרימו כסף כדי להציל את הבנקים. היום המשבר הוא של המדינות. נכון. הממשלות נכנסו לגירעונות עצומים. נכון. הבנקים לא יכולים להציל את המדינות. את מי המדינות. יציל אותם? בדיוק. מי יציל את הבית שלי? אז יש כלכלן אחד מוכר, ז'ק אטלי, שטען שהמדינות עצמן באירופה מתנהלות כמו ברנרד מיידוף. זאת אומרת שהן בונות פירמידות. אוי ואבוי. כן, זה מה שחסר. אני אומר לך, אל תשתול את האפשרות הזאת. שלא יאשימו את היהודים גם בעניין הזה. לא, לא יאשימו, כי ישראל מהווה היום דוגמה בעניין הזה. לא צחקתי לחלוטין במה שאמרתי. ישראל מהווה היום דוגמה. אני חושבת שדוקטור נבון הסכים לעניין הזה של התנהלות כלכלית. זה נכון. מופתי, ולכן... יש הרבה מאוד אנשים, 500,000 איש שיצאו לא מזמן לרחובות, שיגידו לך שהדוגמה הזאת לא מעניינת אותם. ברור, אנחנו לא מדברים על... משום שהכלכלה חזקה ואנשים חלשים, זה לא אומר כלכלה בריאה. כן, אבל אנחנו מדברים... צריך להבדיל בין אנחנו, שני הדברים בדיוק, האלה. לא, אנחנו לא מדברים כרגע על בריאה, אנחנו מדברים על חזקה. ואולי השאלה האם יש מדינות בעולם, אנחנו חוזרים לשאלה הזאת, שיכולות
עדיין, כלומר, שיכולות להציל את עצמן מהקריסה הזאת, המשך דוגמת מיידוף שנתת. כן, אבל רק אם הם יוכלו לבצע את הרפורמות ההכרחיות אצלם. אני מדבר על מדינות כמו גרמניה וצרפת, שיחסית באירופה, הכלכלות שלהם הן חזקות, אבל בכל זאת יש להם בעיות מבניות של מה שנקרא תופעה של הזדקנות האוכלוסייה, יותר ויותר אנשים זקנים שחיים יותר שנים, פחות ופחות אנשים צעירים שמשלמים מיסים, כן. והם חייבים לבצע רפורמות, למשל בצרפת לפני שנה. להוליד יותר ילדים בתור התחלה. גם זה, והנשיא סרקוזי העלה את גיל הפרישה בצרפת למשל. הנשיא סרקוזי גם הוסיף ילדים. בדיוק, הוא נותן דוגמה אישית באמת, וגם הוא העלה את גיל הפרישה לפנסיה מגיל 60 ל-62. אגב, אפילו המועמד הסוציאליסטי, פרנסואה הולנד, שנבחר כדי להוביל את הבחירות מן המפלגה הסוציאליסטית, אמר שהוא לא יוריד עוד פעם, בניגוד למתחריו, את הגיל ל-60. זאת אומרת, הם מבינים שהרפורמות האלו הן הכרחיות כדי שאירופה תוכל להציל את עצמה. גם אצלנו, אגב, זה קרה, העלו את גיל הפרישה. לסיום, אני רוצה לשאול אותך, הזכרנו קודם את 500,000, מאות אלפי אנשים הישראלים שיצאו לרחובות, אגב, הכלכלה החזקה והמרשימה של ישראל. מה שקורה ביוון ובאירופה בכלל, אתה יודע מה, גם בארצות הברית, זאת בשורה טובה למאות אלפים שיצאו בישראל לרחובות, או בשורה רעה? אולי זה... כי נטיית הלב שלי לומר שדווקא קשה מאוד לחולל רפורמות סוציאליסטיות, כשרואים את המיתון שהולך וחודר ומעמיק ועוד עלול להגיע גם אלינו. תקן אותי אם אני טועה. קודם כל, זה כנראה סימן שישראל נותנת דוגמה לכל העולם, כאילו ההפגנות התחילו כאן, ועכשיו זה בארצות הברית ובאירופה וכו'. אפילו אוהל הקימו שם. כן, אבל אני חושב שלפעמים אנחנו לא תמיד מודעים עד כמה המצב שלנו טוב יותר ממה שאנחנו חושבים. אני לא אומר שאין בעיות חברתיות בארץ, אבל בהחלט אנחנו יכולים להיות גאים בכלכלה שלנו. אנחנו מהווים דוגמה לא רק בשביל ההפגנות, אבל גם בשביל ניהול נכון של כלכלה, למרות שיש רפורמות שצריך לבצע. אני חושב שוועדת טרכטנברג הציעה רפורמות כאלו ואחרות שהן טובות, אבל אני חושב שבאמת הכלכלה הישראלית היום, הרבה אנשים יכולים לחנות בנו באירופה ובמקומות אחרים. ובנקודה האופטימית הזאת אנחנו נסיים את הדברים האלה. תודה רבה לך, דוקטור מנואל נבון. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, לא, לא, לא ערב.